ב-100% שכל דבר כלול בספר, ב-100%. אבל אפילו ברמת הנושאים, ב-99.9% שאם זו שאלה מספיק מעניינת, שבכל הספרים אמרו שאין תשובה, אז 99% שהיא בספר מופיעה. באמת, מה המטרה שלך לכתוב את הספר? למה, מה פתאום? מה המטרה של אלוהים לברוא את העולם? אמרתי לה, אבל... כשתהיה אלוהים, תביני למה אני כאלוהים כתבתי את הספר. יש גם על זה פרק שמסביר מי יכול להבין למה אלוהים ברא את העולם. גם על זה יש פרק. ואיך להבין למה הוא ברא? יש הכל תשובות. הכל מוגש. אני אומר לכם, תקשיבו, כי לדבר איתי זה מוגבל בזמן. אנחנו לא, אבל זה בן אדם יושב עם עצמו בחדר, עכשיו שם תקרא. יש פה עולמות שלמים בפנים, עולמות שלמים. אתה מפענח, הנה, תראה כמה אני כותבת בתוך הספר, כי אתה מפענח המון דברים שאם הייתי יושבת עם עצמי, לא הייתי מגיעה... היית, אחרי חצי, אחרי כל חצי שנה היית מבינה פסקה מעצמך. היית יושבת חצי שנה, או עכשיו הבנתי שצריך לזה. עוד חצי שנה, עוד פסקה. יפה. אז מישהו חרש, עמל קשה, מביא לך רק לאכול את הפירות. אתה צריך לאכול. אתה